ב-12 ביולי 2006 הגיע שר המשפטים חיים רמון לישיבת הקבינט הדרמטית, שבה יוחלט על פרוץ מלחמת לבנון השנייה. בכניסה ללשכה פוגש רמון את היי, קצינה צעירה ששרתה במשרד ראש הממשלה. היי ביקשה מרמון שיצטלם איתה לרגל שחרורה הצפוי. לאחר הצילום רמון מנשק את היי ללא רצונה תוך שהוא מחדיר את לשונו לפיה. בתחילה היי לא רצתה להתלונן. האלוף גדי שמני, מזכירו הצבאי של ראש הממשלה, מי שהיה מפקדה, שכנע אותה, והיא הגישה תלונה. חודש אחר כך מחליט היועץ המשפטי לממשלה מני מזוז להגיש כתב אישום כנגד חיים רמון. ההחלטה עוררה תגובות מעורבות בציבור. מצד אחד, משפטנים בכירים ובראשם פרופסור דניאל פרידמן סברו כי אין מקום להעמיד את רמון לדין וכי נתפר לו תיק. מנגד טענו ארגוני זכויות נשים כי בעקבות מעמדו הרם של רמון יש להעמידו למשפט למען יראו ויראו. ב-29 במרץ 2007 גזר הרכב בית המשפט את דינו של רמון והטיל עליו 120 שעות למען הציבור. בית המשפט החליט שלא להטיל קלון על רמון, ובכך סלל חזרה את דרכו לפוליטיקה. מי שלא רצה אותו כשר המשפטים, קיבל אותו כמשנה לראש הממשלה.